נשכב על הגב, בשאיפה נרים ידיים לאחור ובנשיפה נוביל אותן חזרה מטה. נמשיך. שואפים אל החזה ונושפים אל הבטן. נשאיר את הידיים לאחור, נשים לב לשכמות, לבית החזה, וננשום עוד מספר נשימות. כשהידיים לאחור נעמיד את כפות הרגליים ונתחיל להוביל את הברכיים מצד לצד, שאיפה צד אחד, נשיפה צד שני. במשך כל הזמן נשאר המרווח בין כפות הרגליים, בין האגן, כדי לאפשר מרווח לבטן. כך גם במשך התרגול כולו. הידיים שוות מטה, נחבק את ברך ימין אל צד החזה. נשלב אצבעות ידיים מאחורי הברך, כתפיים נינוחות, רגל ארוכה אל השמיים בפלקס. נשחרר ידיים ונתחיל עם כף הרגל לעשות פוינט ופלקס. ונסובב את כף הרגל במעגלים. צד אחד ולצד שני. נסובב את הרגל ממפרק הירך החוצה במעגלים, כאשר הברך כפופה וכף הרגל משוחררת. לשני הכיוונים נעשה את הסיבוב. נעמיד את עקב ימין על ברך שמאל, ידיים פתוחות לצדדים בקו הכתף, ונתחיל להסיע ברכיים מצד לצד. שאיפה שמאלה ונשיפה ימינה. נשוב אל המרכז, נשחרר את הרגל, נושיב ידיים מטה. נחבק את ברך שמאל אל צד החזה. נשלב אצבעות ידיים בירך מתחת לברך. נעריך את הרגל מעלה. נשחרר ידיים לצד הגוף. פוינט ופלקס עם כף הרגל. שאיפה, נשיפה. שילוב הנשימה בתנועה ובמעגל עם שימת לב. צד שני. נכפוף את הברך אל החזה, נתחיל לצייר מעגלים עם מפרק הירך החוצה, עם ברך כפופה. נשנה את כיוון המעגל. נעמיד את עקב שמאל על ברך ימין, ידיים פתוחות לצדדים, ונוביל ברכיים שמאלה וימינה. שאיפה שמאלה, נשיפה ימינה. אפשר לשלב גם תנועה של הראש, של הכיוון הנגדי אל הרגליים. נשוב אל המרכז, נשחרר את הרגל מטה, ידיים לצד הגוף. שאיפה ונשיפה. נרפה ידיים ורגליים. כעת נבצע פרניאמה, תרגיל נשימה. נשאף פנימה אל החזה, 4. נעצור את האוויר בבית החזה עד 4 שניות, וננשוף החוצה במשך 4 שניות. נשימה מתבצעת מהאף. מבצעים את התרגיל ב8 מחזורי נשימה. אם העצירה גורמת לכם למתח, אל תעצרו, שאפו ונשפו.
דרך הצד נעלה לאט מעלה לישיבה. ישיבה נוחה, ידיים על הברכיים. התבוננות. בשאיפה ידיים עולות ובנשיפה יורדות. הכתפיים לא עולות מעלה גם כשהידיים עולות מעלה. ולבסוף נרים ידיים, נשלב אצבעות, נהפוך כפות ידיים מעלה. ונשחרר את הידיים אל תוך הפיתול, יד ימין מעבר לברך שמאל ויד שמאל מקופלת על הגב התחתון. שאיפה ידיים עולות, נשיפה אל הצד השני. עוד מספר פעמים בתנועה. וכשאתם מרגישים בנוח עם הפיתול, נסו לשהות בו עד 4 נשימות בנינוחות, בגב ארוך. בלי לאמץ את העורף. בשאיפה ידיים עולות, נשלב אצבעות, נהפוך כפות ידיים ונתארך מעלה. נשחרר ונכפוף מטה בעדינות בנשיפה. נטייל חזרה עם הידיים לישיבה. ידיים על הברכיים. בשאיפה נביא חזה לפנים ובנשיפה נגלגל אגן פנימה. נתעלה על הברכיים, נרחיק שכמות ונקמר את הגב. שאיפה לאחור, נשיפה. ונתרומם על הידיים והברכיים. נעבור על החתול, עמידת 6. שאיפה גב כאור, בטן נמוכה, ונשיפה גב כמור, שכמות מתרחקות. אגן פנימה. נביא אגן אל הידיים ובנשיפה אגן אל העקבים. שאיפה אגן אל הידיים, ראש חזה למעלה, כתפיים נמוכות מהאוזניים, נשיפה להרפות. תנועה של האגן במעגלים, כל הגוף משתתף. משוחרר. ומכאן נעבור לקריאה. נניח ידיים או אגרופים על הקרקע. ניקח שאיפה, ובנשיפה נרים את האגן מעלה. עוד מספר פעמים. ונשאיר ידיים על הברכיים, נעריך את הגב, וננשוף נגלגל אגן, נעלה חוליה חוליה מעלה. ידיים עולות בשאיפה, נרווח רגליים, ננשוף ידיים על הברכיים, גב ארוך, ונחליק מטה עם הידיים. נשלח את רגל ימין לאחור, נניח ברך ובעונות, ידיים לפנים, שאיפה ראש וחזה עולים, נשיפה אל החתול. שאיפה גב כאור, נשיפה גב כמור, שאיפה גב כאור, נשיפה אל הכלב. 3 נשימות בכלב שיהיה. בשאיפה נבוא אל השולחן, בטן אסופה, נשיפה נוריד ברכיים. רגל ימין לפנים, שאיפה ראש וחזה עולים, נשיפה רגל שמאל באה קדימה. ידיים על הברכיים, שאיפה ונשיפה לגלגל אגן, לעלות מעלה. שאיפה ידיים עולות, נשיפה להרפות. שאיפה ידיים עולות, לרווח רגליים, ידיים על הברכיים, לנשוף להחליק מטה.
לשלוח עצמו לאחור, להניח ברך ובעונות, להרים ראש וחזה בשאיפה. נשיפה אל החתול, שאיפה גב כעור, נשיפה כמור, שאיפה כעור, נשיפה כלב מביט מטה. 3 נשימות שהייה. אל השולחן שאיפה, נשיפה ברכיים מטה, רגל שמאל באה לפנים, ראש וחזה עולים שאיפה, רגל ימין באה הצידה, נשיפה. גב ארוך שאיפה, נשיפה לעלות גב עגול, ידיים עולות שאיפה, ולשחרר נשיפה. התבוננות, נשימה. נעבור אל החתול, נשלח את ימין לפנים, הידיים תמיד במרכז, רגל הצידה. נשיפה, נשקע לאחור, רגל קדמית בפלקס, בעונות עולות, עקב על הקרקע, פלג גוף עליון משוחרר. שאיפה לפנים, נשיפה לאחור. נחליף רגל. נביא את רגל שמאל לאחור, יושבים על העקבים, ידיים לאחור, שאיפה מרימים אגן, נשיפה מורידים. בעדינות, הסנטר נשאר לכיוון בית החזה. ונעבור לשכב על הגב. נשלב אצבעות ידיים מתחת לבסיס הגולגולת, בשאיפה נרים אגן, נשיפה נוריד אגן, נקרב מרפקים, נאסוף ראש כבד מעלה. לא לאמץ את שרירי הבטן, רק לתת לראש להתרומם בעזרת הידיים, בלי מאמץ בעורף. וכשאנחנו למעלה אפשר להניע את הראש בעדינות מצד לצד, לשחרור ולהרפות. 2 כפות הרגליים, אחת מול השנייה, ברכיים מרווחות לצדדים, ידיים לצד הגוף. נשיפה נגלגל אגן, רצפת אגן נאסוף ונקרב ירכיים אחת אל השנייה. בשאיפה נרפה. הברכיים לא מגיעות, לא נוגעות. יש איסוף, קיבוץ של השרירים הטבעתיים באזור החיץ. לשחרר ידיים ולשחרר רגליים. נשכב בשווסנה, בהרפיה. נתבונן על החלק האחורי של הגוף, כיצד הוא מונח. מאפשר לו לשקוע. להרפות. נתבונן על הנשימה באה והולכת. נעיר את הגוף ונעבור לשכב על הצד, ודרך הצד נעבור מעלה לישיבה. נתבונן על ההשפעה של התרגול. תודה.